משהו שקרה. אני חושב שהוא יצא די אחלה. כן, השיר הבא נקרא האדם הסופר. Thank you.
חברים, הוא הפיק את האלבום. הוא ניגן בס באלבום. הוא עושה לנו סאונד עכשיו. הוא ממש טוב במה שהוא עושה. הוא ממש חמוד. זה חמוד נכון. אבל הוא לא חמוד כמוך, יאו, אתה מאחד. עומר אליאס. דור במרקסון. דור במרקסון. עידן קוגן. אוקיי, עכשיו מחליף? יש. חזרה על הדלת חרב מתהפכת